היי, שלום חברים. אז עכשיו אנחנו עושים מעמד לספרים מגניב, מאוד אהבתי אותו, האמת אפילו התפלאתי מאיך שזה יצא. ואנחנו מתחילים מלוח 20. חשוב לשים לב כי בלוח 20, בגלל שהוא רחב הוא מקבל בטן, אז צריך לפתור אותם ישרים. המידות שלו בפועל הם 19 סנטים. מה שקורה, אני חותך פה עם המסור גירונג, לוקח את המידות, חותך אותם. בהתחלה אני חותך 150 סנטים, לאחר מכן אני חותך אותם לפרוסות של 45, ואז אני מיישר הכל במסור שולחן. 20 על 20, בגלל שהוא רחב הוא מקבל בדרך כלל בטן, אז צריך לשים לב לזה. שולחן ועושים חיתוך יפה ומורידים את הפאזה הזאת, כי את הפאזה הזאת אני בעצם לא אוהב כאן. ניקיתי אותם, ניקיתי את הקרש, הכנתי אותם לעמותה. כעון יש לי יחידה אחת של 140 סנטים ועוד 10 יחידות של 36 סנטים. אני מיישר את הקצוות של 90 מעלות בדיוק בפינות, וגם שלא יהיה לי את הפאזות המצבנות האלה, כי בהדבקה זה אחרי זה נראה לא יפה. בלוח 20 שהוא מגיע מוקצה, בדרך כלל לכולם יש פאזות, אבל יכול להיות שתמצאו בלי פאזות, אני לא בטוח, צריך לבדוק את זה. בכל מקרה, אם לוקחים אותו לא מוקצה, אז הוא כן מגיע בלי פאזות, אבל השאלה אם יש לוח 20 לא מוקצה. יודע, יש לוח 15 שמשקוף עיוור, אבל לוח 20 אני לא מכיר. כל העבודה אני עושה ביחד עם פגים, דבק וסיכות, אני משלב אותם. מה שאני עושה זה דרום הרכבה, אני רק מסיר. אז אתם רוצים סתם, עכשיו אני מסביר לכם נורמלי. תאמן לי שהכל נכנס כמו שצריך, שהכל בפינות שלו, במקום שלו. עכשיו את ההרכבה עצמה נזהרתי בעזרת חתיכה קרש 15-15 שנשאר לי, והוא בעצם פתר לי הרבה בעיות. הוא גם מייצב לי את הקרשים וגם שומר לי על 90 מעלות בפינה. מאוד נוח, מאוד קליל ויעיל. מה שכן סימנתי בחמש עצים של 36 סנטים את האמצע שלהם, ואז אני הולך להפוך אותם לסוג של T. מדביק אותם וברגים וסיכות, יותר נכון בורג וסיכות. יצרתי 5 כאלה של T ואני מתחיל להרכיב אותם עכשיו. כחלק מהסרטון אני תמיד גם עושה טיול במשתלה, אבל בגלל שהפעם יצא סגר, יצא ככה שאין משתלה, אבל בכל זאת היה מזג אוויר כזה יפה, ואמרתי אין מצב שאנחנו נשארים בבית, הלכנו לטייל באיזה פארק וביער, ווואו, ראינו שם כאלה דברים, כזה נוף, כזה טבע, כזה פשוט כיף, מזג אוויר מושלם, ואין דברים כאלה, פשוט חייב לצאת ולטייל וליהנות מהטבע, מהסביבה, מהאזור, זה פשוט חייב, זה נותן לך כל כך הרבה אנרגיות, כל כך הרבה סיפוק, כל כך הרבה כוח להמשך השבוע. שבוע שאין, זה פשוט חשוב מאוד לצאת ולטייל ולצלם וליהנות ולחוות כל מה שאפשר. ודרך אגב גם ראינו מין סוג של פטריה ענקית כזאת שאתם תראו בהמשך על מה אני מדבר, כי זה משהו מטורף וזה מדהים. אתה הכל מיישר, מסמן עם פרול בשביל שנדע לשים את הדבק כמו שצריך, ואיפה לשים את המסמרים והברגים שלא לעשות חורים מיותרים בצדדים. פה ניסיתי גם האמת לעשות איזה, עד שהגעתי ל-15-15 עשיתי מין שבלונה כזאת מחתיכת פלטה שהייתה לי שחתכתי, אבל האמת החתיכה של 15-15 הרבה יותר נוח לעבוד איתה. גם זווית קטנה כזאת מאחורה למקרה חירום, שאם זה ירצה ליפול אחורה אז יתפוס אותו, למרות שזה עומד די יציב ומאוד ישר, אז אין צורך בזה, אבל בכל זאת שמתי את החתיכה הזאת מאחורה. בתחתית שמתי את המסמרי שולחן, מסמרי מדף, איך שזה לא נקרא, שהתחתית לא תשב ישירות על הרצפה, וזה ישמור עליה מהמים, כששוטפים רצפה או מנקים בבית, אז זה חשוב לעשות את זה, שהעץ לא יהיה ישר על הרצפה.
אוקיי, אני משתמש הרבה בכליבות כי הרבה יותר נוח, זה תופס לי הכל במקום, מהדק לי הכל, ואז אני יכול לתת סיכות וברגים בכיף, ובעצם אני יכול להוריד אותה ולהמשיך הלאה, כי הם מחזיקים לי כבר את הקרש במקום עד שהדבק יתייבש. כל טי אני נותן בורג אחד באמצע מאחורה, כמה מסמרים וכמובן דבק, ואנחנו ממשיכים לעלות שלב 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 שלב. עכשיו הטי הראשון הוא כאילו הכי קריטי, כי בו אתה מסדר את כל הזווית הלאה, אז חשוב ליישר, לשים לב שהכל יפה, הכל מסתדר גם בהמשך, לסמן לך את הקווים שצריך, ואז אתה בעצם מרכיב הלאה. עכשיו אחרי שהטי הראשון מורכב כמו שצריך בזווית המתאימה, אז הכל רץ פשוט בקלות, שם קרש, טי, קליבות, דבק, ממשיך שלב שלב שלב. אחורה מסמן גם קו עם עיפרון שאני יודע איפה לתת את הבורג, שזה לא יצא ימינה או שמאלה או משהו כזה בסגנון, שלא יצא לי חור איפה שלא צריך להיות חור, ומתחיל להרכיב. את הליטוש אני עושה בכמה שלבים, אם אתם זוכרים אני מתחיל ב-150, אחרי זה עובר ל-220 ומסיים ב-400 לקבלת תוצאה הכי יפה. זה מחליק אותו מאוד יפה, עכשיו חשוב להשתמש בדבק, אבל לפני שאתם מלטשים, תנו לדבק להתייבש. תיר בערך 24 שעות להתייבש כמו שצריך, ואז הקרש חזק וטוב טוב. זה מתאר ללטש, ואז לעבור לצביעה. עכשיו לפני שאתם צובעים, תעברו טוב טוב על כל החיבורים של הדבק, שלא נשאר שאריות, כי בצבע זה קצץ. אם לא ניקיתם טוב ואתם לא שמים לב לזה, ואז אתם מתחיל לצבוע ופתאום אתם קולטים קטע מעצבן, תדעו שזה בגלל הדבק, לא ניקיתם טוב. אז חשוב מה למה שעושים לב ולנקות טוב טוב את כל השאריות של הדבק לפני הצבע. במעמד הספרים הזה אני צובע כרגע בוורניש שקוף, מבריק, כמובן עדיף ביחד וורניש, אבל זה היה לי קצת יקר לתקציב הזה, והעדפתי להשתמש בוורנית הפשוט שהיה לי, וגם נותן אחלה עבודה, אחלה פתרון, וחוץ מזה כל הדניות הקודמות שעשיתי לבית עם הוורנית הזאת, אז חשבתי שזה מתאים לסט, כי זה שייך לאותו הסט לפריטים שבתוך הבית. אז פה אנחנו מתחילים בשלב הליטוש, ואז סוף סוף אני שותק ועוזב אתכם בשקט שנהנה מהטיול שלנו, וזה מקום מדהים, וחוץ מזה מי שאהב את המקום ורוצה לעשות את הטיול, פשוט תכתבו בתגובות זה ואני אענה לכם. דרך אגב, אם אתם אוהבים את הסרטון, אל תשכחו לעשות לי לייק וסאבסקרייב אם אתם רוצים להירשם. שוב, זה תתמכו לי בערוץ, המון המון עבודה והמון המון כאב ראש, אבל זה עושה לי כיף. עכשיו אני עובר ליטוש, חשוב לעבור עם הליטוש טוב טוב. לפני הליטוש מומלץ לתת לזה לנוח 24 שעות שהדלק יתייבש בצורה טובה. התחלתי את הליטוש בנייר של 150, עברתי ל-220 וסיימתי ב-400. עכשיו כמו שאתם יודעים בכל סרטון אני אוהב לעשות את הטיול שלי עם הבן, עכשיו בגלל הסגר לא יצא לי נקודת יוצאת במשתלה, אמרתי אין מצב עם איזה נביר עם איזה יפה ומחר בבית ופשוט יצאנו לטייל ומצאתי מקום מדהים, טיילנו ושיחקנו ווואו. תראו איזה עץ צפצפה מקסיפה יפהפה זה. בדרך כלל אתה עובר ליד דברים כל כך יפים ולא שם לב אליהם, ואז הלכנו פשוט לטייל ביער, ועכשיו זה בדיוק העונה של כל הפטריות והרקפות והחצבים וטבע מדהים בתקופה הזאת של השנה. תראו איזה רקפות יפהפיות, אין דברים כאלה, זה פשוט כיף, כיף לטייל בטבע. בגר הזה אין יותר מדי מה לעשות, אז הטבע זה הבית שלנו, ואין, זה פשוט כיף. והכי מצחיק שבאמצע היער גיליתי מין מבנה מוזר כזה שקיים שם כבר שנים, אבל אני פעם ראשונה קולט אותו. התקרבנו לשם וזה וואו, זה מין פטריה ענקית מפסיפס שעשו אותה בעבודת יד, זה פשוט מדהים.
מדהים, אני עד עכשיו בשוק מהדבר הזה, וזה קיים שם. אני חושב כמה שנים זה קיים שם, ופעם ראשונה שנתקלתי בזה וראיתי את זה, וטיילנו שם, ויש שם שלוש קומות לטפס עליהן, תצפית ונוף מדהים, ופשוט וואו. וואו, אני מקווה שאתם נהנים, מקווה שכיף לכם לצפות בסרטונים האלה. באמת זה סוג של תרביב שפיתחתי, ואני מאוד נהנה ליצור את הסרטונים האלה. אני מקווה שכיף לכם לצפות, ואם אהבתם תעשו לייק, תירשמו לערוץ, כל מוצאי שבת אני מעלה סרטון חדש. בסוף כל סרטון יש את המידות והמפרט של כל החיבורים, של כל החיבורים שמסביר לכם בדיוק מה ואיך לעשות. וכמובן בסוף כל פריט יש את הטיול שלי. בדרך כלל אנחנו נוסעים למשתלה, אני מאוד אוהב את אלה משתלות. אבל בגלל הסגר יצאנו לטבע, ופאק, זה היה כל כך מגניב. אז ביי ביי חברים, ותודה רבה על הצפייה. וזהו, נתראה שבוע הבא. ביי ביי, תודה.